פותחת את התוכנה, פותחת חוברת עבודה ריקה, ופשוט מדביקה את התמונה שהעתקתי. התמונה הזאת היא לשם איסוף הנתונים. אנחנו מתחילים. שלב ראשון, נרשום את החודשים. אני מתחילה בינואר, כדי שזה בעברית. Enter פברואר, מרץ, וזה מספיק כי אקסל יודע לעשות השלמות. אני מושכת עד דצמבר ויש לי את כל החודשים. עכשיו אני מתחילה עם הנתונים של המשקעים. כותבת קודם את הכותרת, כמות משקעים ממוצעת במילימטרים. אם זה מפריע לי שזה פולש לעמודה הבאה, אני פשוט לוחצת על זה ולוחצת על גלישת טקסט. עכשיו אני מתחילה להעתיק את הנתונים. בינואר 60 מילימטר גשם, בפברואר 40, 20, 10, 5. אוקיי. בשלב הבא אנחנו צריכים להחליט האם אנחנו רוצים ליצור את הקלימוגרף עם מידות הטמפרטורות מקסימום או טמפרטורות המינימום. אני אבחר מקסימום, ואני שוב פעם כותבת כותרת, טמפרטורת מקסימום ממוצעת במעלות צלזיוס. שוב אני אבחר את התא ולחץ על גלישת טקסט, ואני מתחילה להעתיק את הנתונים של טמפרטורת המקסימום. 17, 18, 1. בשלב הזה גם שוב סיימתי עם התמונה של הנתונים, אני יכולה למחוק אותה, נשארתי עם הנתונים. אני מסמנת, שימו לב שתמיד התא הראשון נשאר לי ריק, כאילו לא מסומן, אבל למעשה סימנתי את כל הנתונים. עכשיו אני מתחילה להוסיף את הדיאגרמה. סימנתי את הנתונים, הולכת להוספה, תרשימים. אני לוחצת על תרשימים מומלצים, שוב פעם מדובר פה באופיס 2013, זה לא קיים לפני כן. הולכת ללשונית כל התרשימים, ויורדת לתרשים מסוג משולב. בשלב הזה, את כמות המשקעים הממוצעת במילימטרים, אני משאירה בדיוק כמו שהוא. את טמפרטורת המקסימום הממוצעת, קודם אני אבחר קו עם סימנים, ולאחר מכן אני אסמן את זה כציר משני. ואני מאשר את החלון. למעשה, כמעט קיבלתי את הקלימוגרף שלי מוכן. אבל יש פה בעיה. יש פה איזשהו באג. כשאני אלחץ על הנקודה הזאת, אתם תראו שהוא כותב לי, זה בעצם מראה לי את הנתונים של דצמבר, אבל אני נמצאת בחודש ינואר. ובדצמבר הוא יראה לי את הנתונים של ינואר, וכן הלאה. הוא בעצם הופך את הציר הזה, הוא כאילו הפוך. כדי להפוך את הציר חזרה, אני הולכת לרכיבי התרשים, הולכת לצירים, ומוסיפה בעצם ציר אופקי משני. ברגע שאני לוחצת על זה, אתם תראו שהנתונים יסתדרו חזרה. אני עומדת על זה, הוא מראה לי עכשיו את ינואר, בינואר, פברואר, בפברואר וכן הלאה. בשלב הזה אפשר אפילו לבטל את ה-V כדי לסלק את הציר העליון הזה, ועדיין הוא ישמור, עדיין ישמר הנתונים במקום שלהם. מה נשאר לי? נשאר לי להוסיף לציר שלי את הערכים של הנתונים. שוב רכיבי תרשים, אני הולכת לתוויות נתונים. עכשיו אני גם יודעת בדיוק כל נקודה מה היא אומרת, וכל עמודה כמה כמות המילימטרים, ונשאר לי להוסיף כותרת לתרשים. בוחרת את כותרת התרשים, שימו לב במסומן, הולכת לשדה זה, כותבת פה טריפולי
לוב, זאת אומרת שם עיר, הבירה והמדינה, ואנטר מאשרת את זה והמידע ייכנס לי. למעשה סיימתי את הכנת הקלימוגרף. בשלב הזה אני צריכה להפוך את זה לתמונה. זה אנחנו כבר יודעים. אני הולכת להתחיל כל התוכניות, זרים, כלי החיתוך, חותכת את, לא יצא לי טוב, נושא חדש, חותכת את הנתונים, את הקלימוגרף, ושומרת, סבירה לכם שומרים את זה ב-JPEG, כבר נותנים בזה שם, קלימוגרף, אוקיי, קלימוגרף, ומעלים אל האתר שלנו. שיהיה לכם בהצלחה.